ברוכים הבאים למעבדה. אנחנו סידרנו את המעבדה על מנת להציג לכם את הקבוצות השונות של החולייתנים. אנחנו נתחיל פה עם היונקים ונלך אחורה. ואז שלמה. שלום חיים. שלום שלמה. מה זה? זה הסטודנט משנה שעברה, אתה לא זוכר אותו? זה שקיבל 36, הבנתי. אז הוא יונק עדיין, כן? בסדר. אנחנו נמשיך עם היונקים. אחת הדוגמאות של היונקים זה הטן, נכון? ואם אנחנו מסתכלים על השלד של הקוף הזה, אנחנו רואים חלק מהסידור המאוד מאוד חשוב של השלד של היונקים, כולל שיניים, כולל סידור הצלעות, כן? ואנחנו ממשיכים הלאה עם היונקים. אנחנו רואים פה את החמוס. החמוס, למעשה, הוא מסתדר בצורה אחרת כשהוא יורד מתחת במחילות, נכון? ואנחנו רואים פה את השואל, ואנחנו רואים פה את הגירית, ואולי אנחנו נסתכל גם על הארמדילו. הארמדילו, למעשה, הוא יונק, יונק ששייך לקבוצות העתיקות של היונקים. יש לו מעט שיניים, יש לו פה שריון, הוא חי בעיקר באמריקה, נכון? המינים השונים. שלום, בוס. שלום הדס, מה הדבר הזה עושה פה? זה צריך להיות... ביונקים. ביונקים, ולפי מה אנחנו יכולים להגיד שזה ביונקים? יש לנו את הסידור של העצמות. של הצלעות, כן. של הצלעות, נכון, השיניים. הסידור המיוחד של הצלעות והסידור של השיניים המיוחדות של היונקים. אז את שמה את זה ביונקים. יפה. ואנחנו מגיעים לעופות. בעופות יש לנו גם כמה דוגמאות על מנת להמחיש, נכון? יש לנו את הענפה, יש לנו את הינשוף, את הברווזים השונים, ואנחנו נמשיך הלאה. אנחנו יכולים לראות את הזוחלים. בזוחלים, למשל, מי הם המייצגים את הזוחלים? אז אנחנו מדברים על הנחשים. אנחנו, הנה, בבקשה, אם אתם רוצים לראות למה הנחשים הם חולייתנים, אז בבקשה, אנחנו רואים פה את כל החוליות של עמוד השדרה, נכון? וכנ"ל גם עצבים. עצבים, הנה, יש לנו פה שלד של צב, גם פה אנחנו רואים שבעצם הצב הוא חולייתן, נכון? ואנחנו מגיעים פה לדוחאים, סליחה, יש פה איזה טעות קטנה, התנין הזה שייך לזוחלים, הוא צריך להיות עם הזוחלים. כי נכון שהוא נמצא במים, אבל הוא לא דוחאי, הוא שייך לזוחלים. הוא זוחל שנמצא במים, כמוני כשאני הולך לבריכה, אני ממשיך להיות יונק, נכון? ואנחנו מגיעים לדוחאים, שלמעשה מיוצגים על ידי הקרפדות, הצפרדעים וכו'. והגענו לקבוצות הדגים, למחלקות הדגים, איפה שיש לנו דגי גרם, יש לנו דגי סחוס, וכל אלה שראינו גם קודם. זאת, למעשה זה קבוצות מאוד מאוד גדולות של דגים, של מינים, נכון? אנחנו מדברים פה על הגיטרן, אנחנו מדברים פה על דגים שנמצאים בשונית, נכון? ואנחנו ניכנס לתוך העולם הזה של הדגים כדי שאנחנו נוכל להכיר אותו. ומה ההבדל בין קבוצה לקבוצה? שלמה, מה? כמה דגים שמצאתי במחסן, דגים משומרים, וצריך למען אותם, דגי סחוס ודגי גרם. אנחנו עושים דגי סחוס ודגי גרם. זה דג סחוס. נכון, קריש כזה מן הסתם, והיתר? אלה הם דגי גרם, נכון, מקבוצות שונות של דגי גרם, נכון. אם תישארו איתנו, הכל יהיה בסדר גמור. אחרת, למעשה, אתם יכולים להגיע למצב של הסטודנט שקיבל 36 בשנה שעברה.